קיבוץ יוטבתה, קיבוץ שקט בלב המדבר. בתוכניתנו הערב נגלה שלמרות התקנונים, למרות הנורמות ולמרות דפוסי ההתנהגות במקום, ישנה דרך לעקוץ את הקיבוץ. לא אנשים מבחוץ, אלא דווקא חברי הקיבוץ הם אלה שיכולים לעשות זאת. יצאנו לבדוק, והנה התוצאות. איך אתם הייתם עוקצים את הקיבוץ? יצאנו לבדוק. שולחת את הילדים לפעילות במגרש משחקים והולכת לברירה. טסה לספרד על חשבון החינוך. הייתי מאחרת בחצי דקה לעבודה. עושה תאונה, ביום למחרת לוקח אוטו לתל אביב, כאילו כלום. לוקח אוכל מהמקררים שלך בלילה. עושה כסף מהצד עם הציוד של הקיבוץ. אתם מצלמים? אתה מצלם? איך אתם הייתם עוקצים את הקיבוץ? יצאנו לבדוק. הייתי בורחת מהכוללת בשביל כל יום ללכת לשתות שקו מהכול. לוקח רכב לכל היום, שאני בעצם יורד רק למרפאה האזורית. אני נוסעת לאילת על חשבון הכוללת. אני בשביל לדפוק את הקיבוץ הייתי שם את שכבת שוקו בבניין של המזכירות לנהל את הקיבוץ לכל היום. לא מורידה את הקנקן בחדר האוכל. לעקוץ את הקיבוץ הייתי פשוט שופך מלא מים בחדר אוכל. יש לנו את זה, אה? לא? טוב, נו, טייק שלישי. איך אתם הייתם עוקצים את הקיבוץ? יצאנו לבדוק. מבריז מתורנויות. אוי, שוכח לשלם הסיגרות בכל פה. היינו מורידות את האופסק הראשי של החשמל בחדה, בדיוק בזמן של חג המחזור של כיתת שוקו. שולחת את כל 5 בניי לקחת אבטיח בחלוקת אבטיחים. מעלימה ספור מחדה! משמיצה את קיבוץ יוטבתה בשידור חי בפייסבוק. הייתי מחליפה בין המספרים כשסימנתי במכונה במחסן ילדים. היינו לוקחים את כל האייס קפה לכוללת. אפשר להתחיל? איך אתם הייתם עוקצים את הקיבוץ? יצאנו לבדוק. לוקחת אופדיים בחדר אוהל. מזיז את השעון בחדה, שעה אחורה, כדי שיהיה לי זמן לישון יותר. מפיצה שמועה בשולחן של מגל בחרב, ובודקת כמה זמן לוקח לה להגיע לשולחן של המתנדבים. מרעננת את קולקציית הקיץ שלי בעזרת בגדים מהלא מסומנים. אני משאיל עיתון, מהתא של שאולו. איך אתה היית עוקץ את הקיבוץ?